פעם לדבר על מסר אחד ברור וזהו. המסר הוא ההצעה הייחודית שלכם לעסק, ואיך אנחנו מעבירים את המסר הזה בסרטון קצר וקולע של 45. בואו ניקח לדוגמה את ההצעה הייחודית של העסק שלי. חבילת 5 סרטונים שיווקיים לעסק ו10 נרשמים הראשונים ב-50% הנחה. אנחנו נחלק את הסרטון ל-5 חלקים. הצעה, החל מהסוף. תיקחו רגע ודמיינו את העסק שלכם עם 5 סרטונים שיווקיים מקצועיים. פתאום אתם מובילים בשוק. להתחלה, מה אתם מקבלים? וכיצד תוכלו להשיג זאת? ל10 הנרשמים הראשונים עד סוף החודש אנחנו מציעים חבילת 5 סרטונים שיווקיים ב-50% הנחה. אלמנט של דחיפות. אז אל תחמיצו. הצעה תקפה רק עד סוף החודש ורק ל10 הראשונים שירשמו. איך לנצל את ההצעה? ואיך אתם עושים את זה? פשוט תקליקו על הקישור בתיאור, מלאו את הפרטים, ואנחנו נטפל בשאר, וכזה בשאר. סיום. אז אל תחכו. הזדמנות כזו לא תחזור. זה עוד 5 קרוב. אם אתם רוצים עזרה וליישם את הטכניקות הללו בסרטונים שלכם, דברו איתי ונקבע פגישת ייעוץ ראשונה.